שלום, שמי אבי תורג'מן, בעל משרד תורג'מן השקעות, נגישות בנדל"ן. השליחות שלנו היא לתת לכל אדם את ההזדמנות לקנות בית. כבר הרבה שנים שאנחנו מלווים משפחות ויחידים, גם בקהילת החרשים וכבדי השמיעה וגם השומעים. בתקשורת שאלו, איך צוות של אנשים חרשים מצליח לתת שירות מצוין כזה? התשובה הפשוטה. כאשר יש מטרה, אין מגבלות. אנחנו מוכיחים את זה בכל יום. אנחנו יוצאים לעבוד בשטח, ומלווים את לקוחותינו עם שירות נגיש בגובה העיניים. אנחנו עובדים עם כולם, קונים, מוכרים, משפרי דיור ומשקיעי נדל"ן. אנחנו עובדים בכל הארץ ועם כל סוגי הלקוחות, שומעים, חרשים, כבדי שמיעה או אנשים עם מוגבלות. אנחנו מתמחים בדירות פרי-סייל, דירות קבלן מוכנות ודירות יד שנייה. אנחנו מעבירים הרצאות במועדוני חרשים וכבדי שמיעה בארץ, ומפיצים את המסר שהכל אפשרי, גם אם אתה חרש. ואתם? מתכננים לקנות בית? יש נגישות, וזה נוח מאוד. זה חשוב לנו שיש לך רישיון תיווך ואת הניסיון. באמת, תודה רבה לכם. אני באמת ממליץ מאוד לעבוד עם אבי. הוא דואג ותומך תמיד. שמח שפניתי אליו. הוא ממליץ בחום עליו כיועץ ומתווך נדל"ן. התרשמתי מאוד מהשירות וחתמנו מיד. הכל עבר חלק, בלי כאבי הראש, בלי הבירוקרטיה ובלי אנשים רעים. ולא חסר סיפורים כאלו. בגלל זה תמיד עדיף מתווך מקצועי. ממליצה בחום על אבי תורג'מן, כך תהיו בראש שקט. בואו לגלות איך עושים נדל"ן מקצועי ונגיש. אנחנו מזמינים אתכם לפגישה אישית. מחכים לכם.